שלום, אני גילי חסקין, אני מדריך טיולים בארץ ובעולם, ולמעשה אני עוסק היום גם בהדרכת טיולים, אני מרצה במקומות שונים, ואני מייעץ, אני מתכנן טיולים. עוד דבר שאני מקפיד לעשות ומשקיע בו הרבה מאוד זמן, זה באתר האינטרנט שלי, שהאתר האינטרנט שלי הוא קודם כל בשבילכם, הוא למעשה שירות למטיילים, בין היתר כדי להעביר לאנשים את הניסיון, את הידע, את הכלים, ואם אפשר גם את החוויה. התחלתי מזמן, התחלתי בטיולים כשהייתי ילד, בבית, קודם כל עם אבא שהיה מדריך טיולים ידוע מאוד בזכות עצמו, ואחר כך הייתי מתלווה אליו לטיולים מגיל צעיר מאוד, מסתכל, רואה, לומד, והחל מהתיכון נכנסתי ככה לעומק עם טיולי תנועת המושבים, חוג המטיילים, וכשהארבע השנים היפהפיות האלה הסתיימו, הגעתי לצבא, גולני, אבל באמצע הצבא קיבלתי פרס, מה שאומרים צ'ופר, קורס משקי ידיעת הארץ, 6 שבועות של טיולים והרצאות בבית גולדמינץ. אחרי זה חזרתי לגולני, חזרתי לחטיבה, אבל הגולנשיקים למעשה היו המודרכים הראשונים שלי בשבתות או בימי שישי. כבר ברגילות הראשונות הייתי יוצא ללוות או להדריך טיולים, והחל מחופשת השחרור באוגוסט 1978 התחלתי להדריך טיולים. זה היה טיול לבית ספר בהתחלה, אחר כך טיולים בסיני. ככה היה רצון לתפוס את סיני לפני שמחזירים, ואז נסעתי לטייל בעולם. טיול של כמה חודשים בארצות הברית התארך ל3 שנים של טיולים, שהיו בשתי אמריקות. וכשחזרתי מהשנים הללו, החלטתי שאני מקדיש את חיי לטיולים. זה אמר קודם כל הדרכת טיולים בארץ, חוגי משוטטים, והיה ברור לי מיד שאם אני לא מספיק שאני אטייל ואוהב את הנושא, אלא גם צריך ללמוד ולדעת אותו. וכך הקדשתי 3 שנים לנושא במכללת בית ברל, שבסיומה גם היה לי רישיון מורה דרך וגם תואר בהוראה, והלאה משם בשילוב של לימודים באוניברסיטאות, אז החל בארכיאולוגיה והיסטוריה של המזרח התיכון, ואומנות, ואחר כך מאסטר בגיאוגרפיה יישובית באוניברסיטת חיפה, ואחר כך דוקטורט בחוג ללימודי ארץ ישראל, שבו עסקתי בכל הנושא של מוסר הלחימה בתקופת המנדט. בכלל תקופת המנדט זו התקופה שאני משתדל לעסוק בה כמה שיותר בטיולי בארץ, לצד התנ"ך. אחרי הרבה התלבטות החלטתי לנסות להגדיר את עצמי כמישהו שמתמחה בטיולים, כן? שהמקצוע שלי הוא הטיול, ולתוך זה אני משתדל לעשות סינתזה של כמה שיותר נושאים שאני יכול לעשות. וגם כשאני מעביר או כשאני מרצה, אני משתדל למזג את הנושאים השונים הללו, וגם כשאני מתכנן טיולים עבור אחרים, להביא כמה שיותר נקודות מבט, ולהרוג אותם ביחד למארג מגוון כמה שיותר. אז איפה אני מדריך? אני מדריך בארץ קודם כל. יש לי טיולי נושא בדרך כלל, או טיולים בעקבות התנ"ך שאני מאוד אוהב. זה יכול להיות בעקבות שמשון הגיבור, זה יכול להיות בעקבות דבורה הנביאה, זה יכול להיות בעקבות שאול המלך, טיולים ארכיאולוגיים, למשל מגידו וחצור, או הרודיון, או מצדה, ובעיקר סיורים שעסוקים בהתיישבות הציונית, בין אם זה ההתיישבות בבקעת מגידו, כלומר נהלל, כפר יהושע, רמת ישי, בין אם זה פרשיות הגנה והתיישבות בעמק חרוד, או טיול בעקבות וינגייט, או סיור בעקבות מאורעות תרפ"ט, או עוד הרבה מאוד סיורים שנמצאים באתר האינטרנט שלי. היעד שאני חייב להדריך, אני חושב, זה מצרים. כי בעיניי זה אולי המקום המדהים ביותר בעולם, המרשים ביותר בעולם, שבמצרים אתה מקבל תחושה אמיתית של פרופורציות. אתה מבין כמה אנחנו הערת שוליים בהיסטוריה, לעומת המעצמה שמדרום, שלא לדבר על ההישגים הארכיטקטוניים, האומנותיים, הספרותיים שהם הגיעו. בהמשך המעגל של הים התיכון, כלומר טורקיה, שגם כתבתי עליה ספר יחד עם שרון תלמור, השתדלתי חלק גדול מלימודיי האקדמיים להתרכז בנושאים שקשורים לטורקיה. בכלל יש לי חיבה או עניין מיוחד בארצות הים התיכון שקרובות לנושא התוכן שלמדתי. דרום אמריקה, או יותר נכון אמריקה הלטינית, בשבילי אהבה ישנה, אולי אהבה ראשונה, שם באמת אני מתחבר מבחינת החוויות, עומק החוויות החזק ביותר, ואי אפשר להתעלם מהעניין הרב של דרום מזרח אסיה, או אסיה בכלל, שיש בה יעדים מרתקים, מעניינים, כמו למשל יפן,
שזה עולם ומלואו, אינדונזיה, שזו חוויה אנתרופולוגית ממדרגה ראשונה, והמלכה זה הודו, שאני מלווה הרבה שנים, ושליוותה אותי הרבה שנים. אותה הודו שכל כך טרחתי לספר עליה ולגרום לאנשים לאהוב אותה, לפעמים מאירה לי פנים ולפעמים פחות. בדצמבר 2005 מצאתי את עצמי בגלל חוסר מזל, רואה את הודו מזווית לא שגרתית, מתוך בית הסוהר, שמה קליה שנמצא במקרה בתרמיל שלי, גרם להאשים אותי בטרור, לא פחות. את החוויות שלי אגב, בהודו, והזווית שבה ראיתי את הודו מתוך בית הסוהר, העליתי על הכתב בספר שלי שכתבתי, שבוי בקסמה. שבעצם אני גם הייתי עדיין מוקסם מהודו, וגם שבוי, גם בקסם שלה וגם בה. אז מי שרוצה לקרוא על המקומות, מי שרוצה לקחת חומרים, לטייל בעצמו, יכול לפנות לאתר שלי. מי שרוצה יכול לבוא אליי להתייעץ איתי, ומי שרוצה יכול להצטרף לאחד הטיולים. אז יאללה, בואו.